ראשון לציון. רמת גן. יש לנו פה בית שמש, ראשון ורמת גן. אוקיי. אני יובל, אני גר במודיעין בפתח תקווה, כי היום יש כזה חצי מאוכלוסייה גרושים, אז אני גר גם במודיעין וגם בפתח תקווה. אז ביחד אנחנו מכסים שטח מאוד יפה של אזור המרכז. ואני מדריך בנאות לאומיים, אני עושה פה שירות לאומי. ואני היום הולך להסביר לכם על תחנת הקמח. עכשיו, אני אתחיל בשאלה לילדים, בסדר? תחנת קמח. האות הראשונה במילה תחנת. מהי האות הראשונה הזאת?